קוראים לי שמואל בן ססון, אני בן 20, עשיתי עלייה מצרפת. ההורים שלי נשארו שמה, אני גר בתל אביב ועכשיו אני בצבא. התגייסתי לצבא במחזור מרץ 8 ביחידת הצנחנים. אני בגדוד 890, אני קלה, תפקיד שכל הצרפתים רוצים להיות. בעזרת השם אני רוצה להיות קצין בצבא, עוד מעט אני יוצא לקורס מ"כים. ואני מפקד לכל העולים חדשים במרץ 9. עכשיו כשעשיתי עלייה, כשאני בצבא, כשאני מרגיש ישראלי, אני רוצה להגיד לעולם ש... אל תחשבו שאנחנו רוצים מלחמה, דברים כאלה, רק שלום למדינה שלנו, וגם עם כל המדינות הערבי שעל ידינו.